אז צילמת אותי. תראו איך יהודי קורא תהילים לרפואת מרת חיה בת רבקה. איזה יהודי טוב. איי, כל הכבוד. איזה יהודי. איזה מסירות נפש. בזכותך יבוא המשיח, צדיק. איזה יופי. אשריך. אהבה על כל עם ישראל ככה. וניגאל לכל חולי עמך ישראל. אשריך. ממש לבכות על המשיח, שיבוא כבר בעזרת השם. אוי, אשריך צדיק, כל הכבוד.